השולחן ערוך פוסק הלכה למעשה, אנחנו תמיד שואלים, תמיד כל שנה שואלים, מאיפה מדליקים נרות חנוכה? מימין לשמאל או משמאל לימין? אז ההלכה היא לא כל כך מסובכת, היא פשוטה מאוד. השולחן ערוך פוסק שיתחיל להדליק בלילה הראשון בנר היותר ימני. בנר הימני ביותר, וזה לא משנה אם החנוכיה, אם הוא מדליק את החנוכיה מצד ימין או מצד שמאל של הפתח. תמיד הוא הולך לנר הימני קיצוני, וגם אין הבדל דרך אגב אם הוא מדליק את זה על עדן החלון או על השולחן, אלא תמיד כשאני עומד מול החנוכיה, בלילה הראשון, הנר שאני מדליק זה הנר הימני, הנר הימני הקיצוני. ובשאר הלילות, איך אני מדליק? אז זה נקרא בעצם שאני מתחיל מימין. אבל, ובשאר הלילות, איך אני מדליק? אני הולך לצד שמאל לנר שאותו יום, נגיד אני נמצא היום ביום רביעי, אז אני מתחיל מפה, משמאל, והולך לכיוון ימין. אם אני נמצא בשישי, אז אני מתחיל מצד שמאל מהשישי והולך ימינה. אותו דבר ביום השמיני, מתחיל מהשמיני והולך ימינה. אני פונה לצד ימין, מצד שמאל אני פונה לצד ימין. שני סיבות יש. הסיבה הראשונה, אמרו חז"ל במסכת יומא בדף חן, כל פניות שאתה פונה לא יהיו אלא דרך ימין, תמיד צד ימין. ולכן בכל יום ידליק את הנר השמאלי ביותר ויפנה לצד ימין. זה נקרא לפנות לצד ימין. והסיבה הנוספת, בגלל שכל יום מימות החנוכה, מה קרה בעצם? התחדש הנס. הרי הפח שמצאו, הוא היה מספיק רק ליום אחד, היה אמור להספיק ליום אחד, ונעשה נס והוא הספיק גם ליום השני. ביום השלישי לא היו בטוחים, אמרו וואו, נס, אז זה יספיק בטח להיום ויגמר. אז כל יום מה יוצא בעצם? שכל יום בתוספת הימים גם מתווסף הנס, כל יום מתחדש הנס, כי כל יום לא היו בטוחים שזה יספיק לאותו היום. הפח שמן היה מספיק רק ליום אחד, ולכן בעצם אנחנו כל יום מברכים על הנר הנוסף. אם אני ביום החמישי, אני מברך על הנר הנוסף, שזה היום החמישי לצורך העניין, ואז מהיום החמישי אני הולך ימינה, כי כל פניות שאדם עושה יפנה לצד ימין, מתחיל פה והולך לצד ימין. אבל זה דעת השולחן ערוך, אבל יש לנו דעה נוספת. יש את דעת הרש"ל ודעת הגאון מווילנה, והם לא סוברים כמו השולחן ערוך ושיטתם, אלא הם אומרים שכל יום אתה צריך תמיד להדליק את הנר הימני הראשון שהדלקת ביום הראשון. גם אם אתה ביום החמישי, אתה צריך להדליק את הנר הראשון בצד ימין. למה? הסיבה היא פשוטה, מעיקר הדין כמה נרות צריך להדליק כל יום? כל יום צריך להדליק נר אחד, זה מעיקר הדין. אם אני מדליק 5, 6, 7, זה הידור מצווה, זה תוספת מצווה. אבל מעיקר הדין מספיק להדליק נר אחד בכל לילה. ולכן, אם אני רוצה להדליק את הנר אחד בכל לילה, ואני רוצה ללכת לצד ימין, אז אני תמיד מדליק את הנר הקיצוני. ככה סובר הרש"ל, וככה כותב הגר"א. הלכה למעשה, בני ספרד נוהגים כדעת השולחן ערוך, מדליקים קודם כל את הנר הנוסף, ואז אנחנו פונים לכיוון ימין, וככה נוהגים הרבה מבני אשכנז, ויש חלק מבני אשכנז שנוהגים כדעת הגר"א, וכל אחד יעשה כמנהגו, כמו שאומר המשנה ברורה, דאביד כמר אביד, ודאביד כמר אביד. זה סדר הדלקת נרות.